Brit Milah, hay dos partes. Uno es la Milah, recortar la Brit. Y después hay Periá. Hay discusión muy fuerte si puede dos Moalim hacer Brit Milah en Shabbat. De uno va a cortar y otro va a hacer la Periá. En Yom Chol no hay problema. En Shabbat hay discusión. Depende si Shabbat הותרה אצל מילה או דחויה אצל מילה. Si הותרה, פועד. Si דחויה, לא פועד. Si נצא לא תחרונים. המוג'ולה זה לא ספוסקים דיסי כסתפר מתינו. אבל האבונוס כדיסי כנו. הספרדים מחמירים, ואשכנזים מתירים אל גונוס אשכנזים זה הרבס. בכוונה, קוניטנציון עשה דוס. מה נעשה שבת או יום טוב. להלכה, לכתחילה, עשה אונו, פרוסי פועל סמג'ור, עם מוטיב ספציאל, פועל עשר ברית מילה דוס מעלים חוטו. אינטונציה. בוקדו נציטה וצדס נועס מעלים, בוקדו נציטה דיסי הרצה, פסוסטד בבר מול המילה, אין שבת. את הסמנה או כל כרדיה. או אין יום טוב, לא דיגה נדה. שיטה פרמטידו, לא פודה ברמדה. תעשה את תן לשיטה סבר, זה סירון לקורסה, סיגונה הלכה. כן, הפודות אל המדוריה, זה לא ספוסקים. לך תחילה, לא, אבל שיטת בר, לא אבלה, נגמונה פלאבה. פוקר, תן לו תן הרצון. אין לו תן הרצון, פודה אשר בתבילה דו סמאלים, אין שבת, או אין יום טוב. וזהו לפרסונה הפסוע האל, זה לסיריינטה, אין תרו לקסה. ואיזה, אלא לקסה ביחדה, איזה אינטרו, ויוד אין הקוארטו דל אירופה, הסתמוץ אירופה ספרה על לבב. כזה איסו, לבוא תודוס, איסקו תודוס. פגונטה דה פרסונה אס, בדיעבד, ההורית הסגל בדיעבד, פה איזה אוסר אס אירופה, ופה איזה אוסר אס אירופה. איזה לא איסו, נגן עוד יופר מיסו, אבל איזה איסו, ההורית הקאסר. נוסס אין כף החיים, ושמיעת שבת כחתה, אין האולטימו הלכה, ושמיעת שבת כחתה חלק ב', הסקיצה סורסת אתם. וזיכו, זה בדיעבד, סי פועד אוסר, סזה איסו כבר, בדיעבד פועד אוסר לסרופה. תקיד את איסיר, ואפילו גרנדס פועד אוסר לסגר. ופול קצה איזו לא איסו ביהן, ולא בדיעבד, סטפר מצידו. נשתה סבר, זה כל, כואנדו אונה גוי עשר ונותרה חוין שבת דס פרוידו דמוסר לו אש שולמת את הרבנן כי הסקיטו היא קודש ואין מעשה הקודש שכן סיר דלה גוי כאיסו לא פה דמוסר לו, פרו אש פרוידו זה רבנן אין חול המועד, סיגון כף החיים סיגון שבת כשבת כחתה, אתה פרוידו אתה פרמטידו שיאי כאבלר, נועה כאבלר סורת את תמה, שנביא פרומיות זה סתף וקיטו, זה אנחנו רואה, אז היי מסע ומטל סורת את תמה, פרו היה פה לא סופיסנטה, פרה, פועדה וסר, תודות אסתר רומס. אבל את האמונת הפרסונלס כדיסה, זה ההורית הקמיארון למונדו. זה לא הספטור, קמיארון. אבל איזו קקר עשר קונת לקמיו דמונדו. איזו דיסה, זה קלסים תוס פאיסס אל מונדו, casi no hay un arquitecto que trabaja él solo o con una persona que paga ellos dinero cada día. La mayoría de los arquitectos, todos cómo trabaja, cómo se forma, es destajo, él los da a una persona, hacer este trabajo, este trabajo, este trabajo. Si es internacional, así es. Eso dice que todo el mundo es así. Entonces, si es así, entonces, ¿qué problema hay? Todo sabe de destajo, él trabaja por el dinero, no trabaja por mío. Yo dice, usted necesita conseguir este paredes. Él escoger días que quiere, escoger también Shabbat, él hacer para él, entonces está permitido. No necesita saber primero de esta persona que dice este, no es novedades. Igual está escrito en la Poskim, está un poquito antiguo. Entonces, המשנה ברורה, תראה חולצת בבירור הלכה, ואיזה דיסה, אין פינאל,
וצריך עיון למעשה. פורקה, הוא כסה את השיא העיקי דוס דפקטוס. אונו, דנו פגמוס, לוס פואנטריאדוס, דנו פגמוס קון פרוטה, פרוסנטחי דה פרוטה, דה לסונטו, כמו דן קמפו. אתון לזה פגמוס קון מינרו. קודם פגמוס קון מינרו, אי פוסקים, לא תאודות, לא יצא לך, אבל אי, ודיסה נסה קאסון לא סיר ואיזה סתם. וזה ראשון, אורי אומר את זה. אותו פרולם אי, טוב, זה נוג, זה פה להקינו עד יסיר, היה אותו אסונטו כאי. המעשה, ביור הלכה, המסקנה זה הרכס, הפונקוסיות זה הרכס, צריך עיון למעשה. כקיר עד יסיר, כדו המשנה הוא ראה, זה צריך להיות למעשה כקיר עד יסיר, זה קיר עד יסיר, זה סתם פרויזילו. נו, ג'נוב יסיר כנו אסנדה. גאות משה, משה פייסטן ויחודס, זה להלכה פועדה, פרו פור מוטיבוס, עשי עשי, זה מורל, זה מוסר, זה נו פועדה. לא זה שאת המוטיבו כנו ואלה, הוא נקצה תודו וסטחו, נו ואלה את זה אסונטו. זו כאלה, ויצא לתודו, נעשה מפבור, כמה פרסונות תהנה פרולמה, זה תרווחה אין שבת, או תרווחה אין יום טוב, או אינטרגר אין יום טוב, אינטרגר אין שבת, קולמי נוער לה. קולמי לא נוער כעבלה. זו לא מה קונטסטר, וכי זו לא כאלה מטר ניגון הקוסה כל, תרווחו לשבת, היא יום טוב. אתה עושה כקרת, ג'ון נוען טרקו, לא, לא עושה כקרת. ניסית עשרה הקוצה כמו דרסר, כמו הערכה. הפרגו אותה כמו קרת. אבל קולמיגו לא אהב לה סוברנית, אבל ג'ון לא לוקחה קרת, סקוצה, מה זה, זה תרווח או אין שבת, או קונטרט או תרווח או אין שבת, עוד יום טוב. אפילו דר בטלפון, עוד יום חכה, ותרווח הכונסת, תמיין ג'ון עובד דר. נו קרת, סקוצה, מה זה, זה סקוצה, ובזאת השם, שהשם ישלח פרנסה לכל... אבו ישראל, שים תרווחו, אין שבת.